שלום ילדים וילדות והורים והורות, שמחים שהגעתם להצגה עוד סיפור אחד בצוותא. אני מבקשת שתגידו להורים לסגור את כל הטלפונים כדי שהם לא יפריעו לכם בזמן ההצגה. צפייה בהנאה. דורי, כמה סיפורים כבר סיפרנו? 3. וכמה שירים שרנו? את שרת רק 1. ואבא? 4. השירים של אבא נחשבים. ועכשיו אנחנו... אמא, את יכולה בבקשה לספר לי עוד סיפור אחד? סיפור אחרון? אחרון ואני הולך לישון. תשבע. אוי, אבל... כבר סיימנו לקרוא את כל הספרים בספרייה. טוב, אנחנו לא נתחיל אותם עכשיו מההתחלה. לילה טוב, חמוד שלי. אמא, אני רוצה שתמציאי לי סיפור. תמציא? כן? תספרי לי יפה. כמו שרק את יודעת. ואז אתה הולך לישון. כן. נו, אמא. טוב. גדי. גדי חגג יום הולדת 9. ואבא ואמא עברו לו עוגה טעימה טעימה, וגם נתנו לו מתנה גדולה גדולה. אחותו הקטנה, גילי, גם היא קיבלה מתנה קטנה כדי למנוע קנאה. איך אני אוהבת שאתה חוגג יום הולדת וגם אני מקבלת מתנות? תראה מה קיבלתי מאמא ואבא. בובה? עוד אחת? לא, תסתכל טוב. זאת בובה? לא! נו, אז מה זה? בובה! בובה? בובה! בובת בן! נכון שהוא חמוד שאתה ראית כל החיים שלך? איך אני אקרא לו? לא יודע. גדי! נו, בבקשה תעזור לי לחשוב. לא יודע, ליאו? זה השם של החמוד של השכנה. די. איתה. הילד הכי מעצבן בחוץ חיות. דורון? טוב. זה השם של חברה הכי טובה שלי. גדי. לא משנה, אני יכולה לחשוב על משהו אחר. גדי, אני עוד לא הבאתי לך את המתנה שלי. את הבאת לי מתנה? כן. נו, תפתח. רגע, קודם כל,
לגמרי לבד. את כתבת. לגמרי לבד, נו. מזל טוב גדי, אתה האח הכי טוב בעולם. אתה כותבים עם א', בעולם כותבים עם עין. תוציא אותה כבר. נחמד. תודה גילי. כיף גדי. גדי, נכון שזאת המתנה הכי יפה שאתה קיבלת ליום הולדת שלך? רגע, בעצם, מה אמא ואבא הביאו לך? את יודעת מה הם הביאו לי? לא. רגע, למה אתה מכניס אותה? בוא נשחק. אני אורז. בחדר החדש, שקיבלתי מאמא ואבא לכבוד יום הולדת. אורז? כבר? כן. את לא זוכרת שלפני שבוע, אז אמא ואבא דיברו איתנו על זה שאני כבר גדול, ושאני צריך פרטיות, ושבגיל 9 אני אעבור לחדר משלי. בסדר. גיל 9. גיל 9 זה גם יכול להיות גיל 9 בחודש, זה גם יכול להיות גיל 9 ב-50 יום, זה גם יכול להיות בגיל 9 ב-7,800. כמה ימים יש בשנה גדי? 365. זה גם יכול להיות בגיל 9 ב-365. כמה זה 5 פחות 1? די גילי, תפסיקי להציע. אני לא מצליחה. אני כבר כמעט הרסתי הכל. מה, אז מתי אתה עובר? היום. היום? כן, אמא כבר הכינה לי הכל. ואני נשארת פה לבד, לגמרי לבד? כן, כמו שאת רצית והבטחת. אני לא את אמרת אני לא יודעת. לא. גדי, תגיד לי את האמת, מה זה בגלל שנראה לך שאני מציקה לך? כי אם כן, שתדע לך שאני כבר ממש התבגרתי. באמת? כן, יש לי כבר מלא עיסוקים משל עצמי, ואני לא אציק לך יותר. גילי. אף פעם. גילי. בוא איתך. יואו, איזה קרצייה. עכשיו את מבינה למה לפחות פרטיות? מה 1,000%? אני מעכשיו לא אציק לך יותר, נשבעת חזק. די, נו, גילי, תרימי את הדברים האלה. זה לא אני עשיתי, זה הבובה. די, אני קורא לאמא. מה? פשוט תראי את הדברים לבד, מחיה. אמא! אמא! בוא תקרא לאמא. תגיד לה שאתה עובר לחדר משלך, אבל אתה עדיין משחק בבובות. את יודעת כן. שזה בכלל סבא הביא לי את זה? הוא התבלבל והוא חשב שאני קטן כמוך. גם גיל 9 זה לא כזה גדול. אני חושב שאתה צריך לעבור לחדר משלך רק בגיל 18. בגיל 18 אני אעבור לדירה משלי. ממש לא. אמא אומרת שילדים היום הם בכלל עובדים לבית משלהם רק בגיל 30. 35. שזה אומר מלא שנים אתה לבד בחדר. גדי, יהיה לך מה זה משעמם. אני חושב שאני כבר נמצא מה לעשות. נו, אז אולי תעבור בגיל 16. גילי. 14. גילי. 12, גיל אחרון, יותר מזה אני לא יורדת. גילי, אני עובר היום. בבקשה, לא. גילי, תראי שיהיה לך כיף. יהיה לי כיף. מה? תחשבי שכל החדר הזה הוא יהיה רק שלך. שאת תוכלי לשמוע את המוזיקה שאת אוהבת ולפזר את כל הצעצועים שלך ואת תוכלי לשחק! אני אהיה ממש קל, אוקיי? רק קיר מפריד בינינו וכל פעם שאת רוצה לדבר איתי את רק צריכה לדפוק ואני אענה לך. אנחנו נהיה שכנים ונשחק ביחד ונראה סרטים ואני אספר סיפורים. אז תספר לי סיפור אחד עכשיו. לא. נו בבקשה, גדי, אנחנו חייבים, אתה שנייה עוזב אותי.
אוקיי, אז גם ככה לא נראה לי שתחזיקי מעמד אפילו שנייה. שמתערבים שכן? היו היה... כן, מה? עגבניה. ירוקה. איכס? ממש ירוקה. והיא הייתה גדולה? לא, דווקא קטנה. ועל הראש שלה היה מלא... מלא קינים! נקודות. ועל הגב שלה היה תלוי... תיק. ויום אחד העגבניה הלכה לבית ספר. והיא ראתה שם שכל החברות שלה כבר הפכו להיות אדומות. ולמה היא לא? רגע, אני אספר לך. סליחה. ואז כל החברות של העגבניה צחקו עליה. אז כשהגיעה הביתה, היא ראתה את אמא שלה. ואמא שלה אמרה לה, כן, חמודה. אז העגבניה אמרה לה, אמא! כל החברות שלי כבר הפכו להיות אדומות ורק אני נשארתי ירוקה! אמא! מתי גם אני אהפוך להיות אדומה? תראי חנוגה שלי! זה ממש פשוט. כל מה שאת צריכה לעשות זה לגרגר פעמיים ביום עגבניות ולאכול אבטיח ותות ופטל וחצי שקט. וכשסיימת לאכול, את הולכת למיטה שלך. ושם את צריכה לעצום עיניים חזק. ואז? תתעוררי, רקובה. זה לא טוב. את העגבניה ואני האמא. כן חמודה. אני לא רוצה להיות ירוקה. אבל זה חלק מהחיים. עכשיו את ירוקה, אבל עוד מעט את תגדלי ותהיי עצמאית, ואז את תהפכי להיות אדומה. זה יכול לקחת כמה חודשים או כמה שבועות, אולי אפילו מחר. אבל אני רוצה עכשיו. אז תתחילי להתנהג כמו עגבניה גדולה. את בחיים לא תעדימי ככה. לא, סליחה, גלי, בוא נשחק משהו אחר. בוא נשחק, תראה, הנה יש לך עוד מלא משחקים. מלא, וזה לא שיחקנו מלא זמן. גדי, אני יודעת בדיוק. גילי, אני הולך לישון, לשחק מחר. מה? לא, בבקשה. גדי, נו, אני אתן לך לקנות את כל הנמלים בקטן, ואני לא אסתכל אם אתה תגנוב לי כסף במונופול, והכי חשוב. גדי, הכי חשוב אם נשחק מלחמה, כשלך יוצא אס זה הכוח הכי גבוה, כשלי יוצא אס זה שווה רק לך. לילה טוב, גילי. גילי נשארה לבד בחדר, ולא ידעה מה לעשות. פתאום היא ראתה את הבובה. מה, אתה מפחד? לא, אל תפחד. הוא רק עבר לחדר ביד, והוא שכן שלנו עכשיו, הנה, תשמע. אני יודעת. גדי. אז היא חיבקה אותו ואמרה לו... היה לך יום כל כך ארוך ומתיש, אולי נאכל ארוחת ערב. אז היא החליטה לעזור לו. מה? אולי תטעמי עגבניה. אני יודעת שהיא קצת ירוקה, אבל ממש תכף היא תהפוך להיות אדומה. ואז היא השכיבה אותו לישון, כיסתה אותו. מחר בבוקר
אנחנו נקום לחדר שכולו שלנו, ונפזר את כל המשחקים, יהיה מה זה טוב. אז היא נתנה לו נשיקה, ואמרה לו, אני אשמור עליך. לילה. זהו? מה עם גדי? מה עם הבובה? גדי רק בדק שגילי והבובה בסדר, אז הוא דפק להם על הדלת. וגילי והבובה ענו לו. וכולם בחיוך הלכו לישון. ואתה יודע מי עוד הלך לישון? נגיד יחד ביי, סלמת ושלום. לילה טוב שמש, לילה טוב יום, לילה טוב בית, לילה טוב יום, נשיקה והופ, לחלום. אמא? אמא! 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 מה קרה? מה קרה? אני מפחד. ממה אתה מפחד? מפלצת. אין מפלצת. יש מפלצת. אני לא רוצה להישאר איתה לבד בחדר. אנחנו דיברנו על זה. אין מפלצת. זהו אותו כשלי אתה הולך לישון. אמא, אני מפחד נורא. חמוד שלי לילה טוב. אמא, את יכולה להמציא לי עוד סיפור אחד? כן, יש. גאיה גרה במושב עם אבא ואימא והכלב יובב ושני חתולים ושלושה שרקנים ואלפי חרקים מכל הצבעים. הם עבדו בשמחה ונחו בגינה, רק הייתה להם בעיה אחת קטנטנה. כן, אבא של גאיה הוא לא אוהב אורחים, לא אוהב מסיבות, והוא לא אוהב פרחים, והוא לא אוהב נרות, והוא לא אוהב עוגות שוקולד. אבא של גאיה אוהב להיות לבד. אבל מה לעשות שגאיה תכף בת 7 חייבים מסיבה, זו דרך הטבע. יקירה, אני פשוט באמת לא יכול לעשות מסיבה. זה בלגן אחד גדול. צריך לקרצף את הקיריים ולשאוב רק ולהקשיב עוד פעם לסיפורים של דוד יצחק ולדאוג אם כולם רעבים או צמאים. מסיבה זה מאוד מעייף הבאים. אולי באופן מיוחד נחגוג את, אני וגאיה לבד. הרי בכל הספרים כתוב, ילדים חייבים מסיבות. הם הרי אחרת הופכים להיות כל מיני, אתה יודע, טיפוסים כאלה של מבוגרים כועסים. כל מיני מבוגרים, אתה יודע, מתבודדים. מבוגרים כאלה שלא אוהבים מסיבות. כמו... כל מיני אנשים שאני מכירה. כמה דודים ודודות, שום דבר מסודר. חכה ותראה כמה גאיוש תשמח, נכון? אני הולכת לעשות לי קפה, אתה בינתיים תחשוב, טוב? טוב, אם ככה כתוב בספרים, אז אין ברירה.
אולי זה לא יהיה כל כך נורא? שוב! וביום המסיבה הבית רעש ומוצף ונוקה ומושל ונערך וסודר ונוקה ומוכן ונערך ותוקן ונצבע והוחלף ורותח בלונים בכל צבע מרצפה עד תקרה ורק גאיה ישבה בצד וציירה. אבא, איך מציירים בקיפוד? האמת שזה די פשוט. מציירים עיגול, ואז מוסיפים קוצים, ובסוף מחדדים אף. היום ראיתי קיפוד בגידה. יומר דבח עליו, כי הוא אכל לו את האוכל. אבל הייתה לידו גם קיפודה קטנה. אולי זו הבת שלו. אני אצייר גם אותה. אבא, איך מציירים בקיפודה? אותו דבר, רק עם פרצוף פחות מבולבל. אבא, קיפודים חוגגים ביום הולדת בכלל? לא נראה לי. למה לא? כי הקוצים יפוצצו את הבלונים, וזה יפחיד את האורחים. ואז הם חוגגים לבד? אני חושב שעדיף להם ככה. הם די ביישנים. גם קיפודות הן ביישניות? אולי גם הקיפודות. אני אצייר קיפוד גדול, ולידו קיפודה קטנה, ופה אני אצייר בלון, כאילו זה ההולדת שלה, אבל שזה לא יהיה יותר מדי. וביום המסיבה הבית הרבה יותר מגעש, ובשעה 5 הגיעה השעה ודודה פנינה בכניסה ועוגה בידה, ואחריה השיירת רחוק וקרוב שנמשכה ממש עד לקצה הרחוב. ובינתיים הרעש בבית גבר והלך כגושי צלחות וכוסות במטבח, במסדרון נפתח מסלול ריצה, והצבא בסלון כבר מזמן בקבצה, ורק אבא עומד באמצע ומפציר לא לגעת בצ'לו! באמת הוא שביר. ילדים יקרים, אני מתחנן, זה ממש לא הזמן ללמוד לנגן. לבסוף נמלט אבא לגינה לצנן את רוחו בצל עץ תאנה. ופתאום שמע רחש, והנה לרגליו נחש מטבעות מראש עד זנב. נחש צפה. אוי נו, אני לא נחש צפה, אני נעמן. נעמן הזעמן. נעמן הזעמן? לא סתם זעמן, אני זעמן מטבעות. אני לא עושה, אבל אני רושף ונושף. כן, וגם אני מגניב מאוד. אתה נראה לי מוכר. יכול להיות שאנחנו כבר נפגשנו בין העצים, או ליד הברושים, אולי בסיור חובבי נחשים. לא, אנחנו נפגשנו פה בגינה. החתול שלכם, הג'ינג'י הרשע, רצה להפוך אותי לצעצוע לעיסה, אבל אתה החזקת אותו חזק והנחת לי לזכור לדרכי בנחת. מאז אני חושב איך אני יכול להחזיר לך טובה. אז אם יש משהו שאתה רוצה, תרגיש בבית, בכיף. תפדלו. אתה יודע מה? נו. לא משנה, לא. נו, דבר, שפוך את הלב. לא, את צריכה לעבור את שער הצהוב.
לא, הירוק, הצהוב, ואז את רואה שם מתקני כושר, פה שמאלה זה הבית שלנו. בטח שגיא מחכה, בטח, גם אני. מה אתה עושה שם? מי אתה מדבר? עם איזה נחש שפגשתי פעם. הוא אומר שקוראים לו נעמן. הזמן. כן, מה? לא, אז את פספסת את הצומת. את נהדרת, לא נורא, לא נורא. זה מאוד תקשיבו, אנחנו מדליקים נרות, גיא על קוצים, כשמסיים עם החבר שלך תבוא לעזור. לא חבר, זה נחת, אני מבין שאתה סובל מבעיית מזיקים. לא, הכל בסדר, זה רק כמה אורחים. זה בדיוק מה שאמרתי. אתה יודע שאני מומחה להרחקת אורחים לצמיתות. ובגלל שהצלת אותי מגורל מר ונמהר, אני אחזיר לך טובה. מופע! קפיצות מתוך העוגה, התקררות פתאום, עמידת קוברה, ספיל החלק היום, על הכל דעת המחץ. נו, בומטרח, נפטרת מכל האורחים. מזיקים, אורחים, לא משנה. באחריות עד החורף, כי בחורף אני לא עובד. אני מתרדמת, ככה תראה. קורא לחורף ככה. תראה. כל החורף. תראה, זה נשמע מאוד מפתח, ואני מאוד מעריך את זה, אבל באמת לא נעים לי להטריח אותך, וגם, אתה יודע, אורחים. די, נו. גיחה קצרה. ואין דודה פנינה. ואין דודי איציק. רק שקט, שלווה וחטיפים. ממש גן עדן. תראו, הסבבה, כולם מחכים לך. אתה יודע מה? נו! אולי רק משהו קצר. תופיע בסלון ולא יותר. אבל בלי קפיצות ובלי זינוקים, כן? אבא נכנס חזרה לסלון עם כל האורחים. שם משתידות, דפק חיוכים. אוי, דודה פנינה! כמה טוב לראותך! אני יובלות שחיכיתי לשאול לשלומך. מה, היו הרבה פקקים בדרך? ומה מצב הבצקת בברך? מה קורה? שום דבר, אני פשוט שמח לפגוש משפחה שלא ראיתי הרבה זמן. תסתכל עליי. אני הרי מכירה אותך, ואני יודעת כשמשהו מפוקפק עומד לקרות. זה קשור לחבר החדש הזה שלך? דודה פנינה החלה להאמין, ודוד איציק זעק, הצילו את הילדים! וכל האורחים זערו כמו להקת אבזים מבוהלת. זהו! לא, אל תלכו, מה זה בסך הכל הנחש? אתם יודעים כמה כאלה יש לנו פה במושב? תכף אבא של גיא יוציא את החוצה. תודה רבה, אין צורך להודות לי. אוי, מה אני עשיתי? ובאמת, על אליי. הנחש בסלון? זה יותר מדי. כל האורחים ברחו, איש לא שב. איך אני אתנצל בפני גיא עכשיו? אבא, איפה כל האורחים? הם הלכו. יחזרו? לא, אני מצטער. יש! כך רציתי כבר לצייר. תדע לך שבלונים ונרות ועוגות זה נחמד, אבל לפעמים אני פשוט רוצה להיות לבד. דווקא הנחש היה ממש חמוד. איפה בא לכם הרעיון הזה להביא נחש? לאף אחד בכיתה שלי לא היה
מופע שדחש ביום הולדת. היה דוקטור בולקולה, היה אבא חושים, היה לייזר טאנק. האמת שזה הרעיון של אמא. אני אמסור לה, בפעם הבאה שהיא תחליט לדבר איתי. אבא, אולי נטעם את העוגה. וכך הם יושבים, שניהם, חבוקים, 8 נרות על העוגה דולקים. גאיה עוצמת עיניים ובליבה חלום. שיישאר כל החיים ממש כמו היום. המפלצת בחרדה. כי אמא ריססה אותה עם חומר הדברה. ואם נשארו מפלצות אז אבא שלח אותם בחזרה. וכבר אין לי מפלצת מתחת למיטה. לילה טוב ונשי. אמא את המפלצת ריססה, אבא שלח אותם בחזרה, כבר אין לי מפלצת מתחת למיטה. אמא את המפלצת ריססה, אבא שלח אותם בחזרה, כבר אין לי מפלצת מתחת למיטה. אמא את המפלצת ריססה, אבא שלח אותם בחזרה. ויש לי מפלצת מתחת למיטה. אמא? אמא! אמא! די, דורי! מספיק! מי שם? אף אחד. אז מי דיבר עכשיו? אף אחד. אתה חולם. לם. אבל אני ער. אתה בטוח? כן, אני עוד לא נרדמתי, אני עוד לא שרתי לי יום הולדת שמח. אוי, למה אתה שר את השיר הזה בכלל? כי אף אחד לא יכול לפחד כששרים יום הולדת שמח. רגע, אבל אתה עדיין פוחד. אבל פחות. מי משם? מפלצת! איומה! לא נכון, לא נכון. אז מפלצת! מפחידה! לא, אני לא מאמין לך, יום הולדת שמח! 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 אני דורית. מה? אני המפלצת שלך, ואתה המפלצת שלי. אמא! מה קרה? מה קרה? מה קרה? יש מפלצת מתחת למיטה. אין. יש. לא, אין. כן, יש. דורי, מה אתה רוצה? אתה רוצה שנשאיר את השיר עוד פעם? נגיד יחד פעם. בבקשה לבדוק מתחת למיטה. אין מפלצת מתחת למיטה, אני שאבתי שם בבוקרת שמפלצת. בבקשה. אין, נו. אין. את לא בדקת אותך. לילה טוב מתוק שלי, לילה טוב ונשי. את לא היית שם! את לא שם! אני לא שם, אני פה. יום הולדת שמח! די כבר עם השיר הזה, זה לא היום הולדת שלך. ואתה לא יודע לשיר. לא נכון. מה את רוצה? את החדר שלי בחזרה. אבל זה לא החדר שלך, זה החדר שלי.
זה היה החדר שלי קודם. זה היה החדר שלי תמיד, עוד לפני שאני הייתי. זה היה החדר שלי תמיד, עוד לפני שאתה היית, כי אני יותר גדולה. בת כמה את? וגם אתה? בן 7 וקצת? אני בת 7 והרבה. וגם בשנים של מפלצות זה הרבה יותר. את לא נראית כמו מפלצת, את נראית כמו ילדה. אתה מפחד מילדות? לא? כן? בגלל זה אני נראית ככה. ולמה את ג'ינג'ית? למה באמת? אתה אולי יכול להיות, לא יודעת, מפחד מג'ינג'יות? אני לא ג'ינג'ית. מה זה משהו זה לא משפט? אם אני אספור את 3 אתה תאמין? לא. אם אני אספור את 3 אתה תיעלם? לא? לא נראה לי. לא, כי ילדים ומפלצות הם לא פשוט סתם נעלמים. אני ניסיתי להעלים אותך פעם, זה היה אסור. את ניסית להעלים אותי? ומה קרה לי? כלום, לא קרה לך. לא יודעת מה עשיתי לא טוב, עשיתי בדיוק את מה שאמרתי. בבקשה תלכי איפה. בבקשה. אני אהיה ילד טוב. באמת. אני אלך לישון רק עם 2 שירים, ואני לא אבקש בכלל עוד זמן טלוויזיה, ואני אוכל את כל השעועית של סבתא. בבקשה תלכי מפה. אבל לאן? לבית שלך. אבל זה הבית שלי, תלך אתה. אבל זה גם הבית שלי. אבל אי אפשר, גם וגם. אז מה נעשה? אולי אני פשוט אפחיד אותך, ואז תברח מפה לתמיד. אבל אני כבר מפחד ולא הלכתי לשום מקום. אז אולי תלך לישון עם אמא ואבא שלך. אני לא מרשים. רגע, אם את גרה פה, אז איפה את ישנה? מה, מתחת למיטה שלי? אתה מתכוון שאתה ישן מעל המיטה שלי. תוכיחי שאני ישן מעל המיטה שלך. תוכיח שאני ישנה מתחת למיטה שלך. אני על המיטה שלי עכשיו, ואין כלום למטה. אין כלום חוץ ממפלצת. אבל את לא שם עכשיו, את פה. אז אין לי מפלצת מתחת למיטה. יש? אמא שלי. מה? יש פה מפלצת ילדה? יש פה באמת. אין מפלצות, זה ברור. בראש שלי יש הרבה דברים אמיתיים. היא אומרת שזה היה הבית שלה קודם, אז אולי היא גרה פה לפנינו. לא, לפנינו גרה פה סבתא רונית, והיא לא הייתה מפלצת. לא ממש. אז אולי נעבור דירה? לא, אנחנו לא נעבור דירה, זאת הדירה שלנו. תקשיב לי, מפלצות לא קיימות. אז למה יש בסרטים? סרטים זה דמיון, זה לא אמיתי. בטח שזה אמיתי, זה בטלוויזיה. אנחנו שנינו עייפים, זו שיחה למחר בבוקר, מספיק. אין פה מפלצת, אתה לא סומך עליי. לא. לא? את לא סומכת עליי, אני אומר לך שיש פה מפלצת. אין. יש פה מפלצת קטנה, כתומה וג'ינג'ית, ואת אימא שלה. גם אם הייתה פה מפלצת, היא לא הייתה קטנה וג'ינג'ית. היא כן, תבדקי בעצמך, היא עכשיו בתוך הארון. היא לא. אין פה כלום, אין מפלצת, אין לי... אמא? אמא? מה עשית לה? אני לא עשיתי לה שום דבר, אתה עשית לה. מרוב עייפות היא נרדמה בעמידה. אמהות יכולות לעשות את זה? בטח. נכון שאתה גדל מתוך שינה? נכון. אז הן עומדות מתוך שינה. כולם יודעים את זה. היא תצא מזה? ברור, מה עוד מעט? אמהות לא צריכות מלא זמן לישון, רק אבות צריכים. ואיך נראים אותה? למה שתרצה? תגיד, אתה יודע בכלל למה היא רוצה שאתה תלך לישון? כי זה בריא? לא! היא בסך הכל... היא רוצה לישון קצת לעצמה. איך את יודעת? איך את יודעת את כל הדברים האלה?
אמא שלי היא יועצת שינה. אמא שלי סתם נותנת עצות. אתה יודע, גם ההורים שלי כבר לא נותנים לי לישון איתם. באמת? כן, הם אומרים שאני כבר גדולה מדי, אבל אני בכלל לא מרגישה ככה. מה את רוצה להיות כשתהיי גדולה? אני חושבת אני רוצה להישאר מפלצת. מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? אני חושב שגם אני רוצה להיות מפלצת. מה? כן. אבל אני לא חייב להיות ג'ינג'י. אוי, אוי. דורי, למה אתה ער? אתה כבר ישנת. לא, את ישנת. אני לא ישנתי, אני אף פעם לא ישנה. אוי. אז דורי, כמה סיפורים כבר סיפרנו? 3. לילה טוב, ונשי. דורי, בוא עוד סיפור אחד ודי. אחד אחרון? נכון. זהו סיפור על ילד מתוק שאוהב לשחק ולצחוק. אני לא רוצה שניצל. תאכל כמה. לא, היא לא טוב, שביצעו לי. אמא אומרת, זמן לישון, ילד שלי. נגיד יחד בית, סלמת ושלום. לילה טוב שמש, לילה טוב יום. לילה טוב בית, לילה טוב בום. חיבוק נשיקה. והופ לחלום. נחלום על נחש. והגדיות. יודעת יום הולדת. מפלצת כתומה. נחלום עד הבוקר. ננגן בשלווה. לילה טוב דורי. שינה ערבה. לילה טוב דורי. שינה? במסגרת פסטיבל תיאטרון קצר, אבל היא ממשיכה. להגיד לכם אם אתם יכולים להפיץ את הבשורה, כי ב-20 לינואר אנחנו נקיים שוב הצגה, ומי שרוצה להמליץ לחברים שלו או לחברים שלה מוזמנים. אז תודה רבה.